ברוכים הבאים למצגת עסקית על תוכנית יוצאת דופן ליצירת הכנסה באינטרנט, אותה מציעה חברת באנרס ברוקר. זוהי תוכנית שממש בלתי אפשרי שלא להרוויח בה כסף. חשוב לציין שהתוכנית שהינה מובילה וייחודית מסוגה בעולם ליצירת הכנסה באינטרנט, איננה פועלת במודל של שיווק רשתי או פירמידה, והיא איננה תוכנית השקעות מכל סוג שהוא. תוכנית באנרס ברוקר מתאימה לכל בעל עסק שהיה רוצה לפרסם אותו באינטרנט, לכל בעל אתר שהיה רוצה ליצור רווחים נוספים מפרסום באתר שלו, ובעיקר לכל אחד שהיה רוצה ליצור למשפחתו ולא הכנסה פסיבית, גם כשאין לו עסק או אתר אינטרנט. התעשייה עליה אנחנו מדברים היא תעשיית הפרסום אונליין, שמגלגלת היקף של כ-500 מיליארד דולר בשנה, ומייצרת הזדמנות אמיתית לבנות נכס נדל"ן אינטרנטי מניב. כמה אנשים, לדעתך, היו מוכנים לשמוע על דרך לפרסם את העסק שלהם באינטרנט, ובמקביל להרוויח פעמיים את עלות הקמפיין שלהם בחזרה? כמה אנשים, לדעתך, היו רוצים ליצור הכנסה פסיבית אמיתית, מבלי שהדבר יחייב אותם לצרף אנשים, לעסוק במחירות, או לשווק דבר כלשהו? האמת, שגם אני חושב כמוך, מי לא? באנרס ברוקר הושקע באוקטובר 2010, וכיום פועלת בלמעלה מ-100 מדינות. משרדי החברה ממוקמים בטורונטו, קנדה. הבעלים המייסדים שלה הם קול ג'וסון וקריס סמית. חברה מציגה נתוני פעילות מאוד מרשימים כבר בשנה הראשונה לפעילותה. היא מציגה מחזור מחירות של 54 מיליון דולר ומעל ל5 מיליארד חשיפות באנרים. היא שילמה לשותפים שלה בתוכנית חלוקת הרווחים מעל 15 מיליון דולר, ונכון לחודש אפריל 2012 היא מחלקת לשותפים שלה רווחים של $1 מיליון ביום בממוצע. בסיס הלקוחות של החברה נמצא בצמיחה מתמדת, והחשוב מכך שבניגוד לכל עסק אחר לא קיימת נטישה, היות ושביעות רצון הלקוחות עומדת על 100%. משימתה המרכזית של החברה היא לשנות את פני התעשייה של עולם הפרסום באינטרנט ב5 השנים הבאות. כיצד פועל בעצם עולם הפרסום באינטרנט? אין זה הגיוני שבעל עסק או חברה הרוצים לפרסם באינטרנט יידרשו ליצור קשר בעצמם עם מאות ואלפי אתרים על מנת לבדוק את האפשרות להציב באנר שלהם באתר. לכן, כפי שניתן לראות בדוגמה הבאה, חברה המעוניינת לפרסם באנר שלה עושה זאת דרך מתווך או דרך ברוקר, לא היא משלמת את עלות הפרסום, והמתווך מתחלק בעמלה הזו עם בעל האתר הקרוי באנגלית פאבלישר, בו הוצב הפרסום. במודל זה גוגל, שנחשבת לברוקר הגדול בעולם כיום, ייצרה בשנת 2011 בלבד 2.7 מיליארד דולר. סכום פשוט מאוד עצום. באנרס ברוקר פועלת אף היא כמתווכת המאפשרת למפרסמים להציב באנרים או פאנל פרסום באתרים של הפאבלישרים השונים. זוהי רק רשימה קטנה של אתרים איכותיים בהם מפורסמים הבאנרים מתוך רשת של מאות אלפי אתרים בעולם. באנרס ברוקר מציבה פאנל פרסום באתר הפאבלישר הנהנה מתגמול וחלוקת רווחים על היכולת שלו ליצור תנועה איכותית של גולשים, באנגלית טראפיק, ובכך ליצור חשיפות לבאנר באתר שלו. במילים אחרות, אין כל ערך או משמעות לבאנר המוצב באתר שהבעלים שלו לא יוצר תנועה של גולשים אליו באופן טבעי. ניתן לרכוש מבאנרס ברוקר חבילת פרסום המבוססת על כמות החשיפות שהבאנר מקבל באתרים ולהצטרף כמפרסם. זאת האפשרות המופיעה בצד ימין. במידה והנך בעלים של אתר, הרי שתוכל להצטרף לרשת הבינלאומית של החברה וליצור לעצמך הכנסה מהשכרת שטחי פרסום באינטרנט. זוהי האפשרות בצד שמאל. אבל הנה מגיע הקטע המעניין והייחודי בבאנרס ברוקר. בתהליך הרשמה קצר ניתן להצטרף כשותף בחבילה המשולבת עד פאב קומבו, ובמקביל גם לפרסם את העסק שלך וגם ליצור הכנסה פסיבית משטחי פרסום באינטרנט ללא צורך באתר משלך. אני חוזר על זה שוב, ללא צורך באתר משלך. במידה וכיום גם עסק משלך אין לך, הרי שתוכל אם תבחר לקדם את הזדמנות באנרס ברוקר עצמה. אז מהי בעצם חבילת ה-AdPub קומבו? באנרס ברוקר מציבה פאנלי פרסום במאות אלפי אתרים בעולם. החברה חילקה את הפאנלים ל6 סוגים, כל פאנל בצבע שונה. באנרס ברוקר רוכשת מדיה באינטרנט ויודעת ליצור הכנסה של פי 3, 4 ו-5 מעלות הרכישה. החברה מחלקת לשותפי ה-AdPub קומבו
עד פי 2 מעלות פאנלי הפרסום שברשותם. את הטבלה הבאה אינך נדרש לזכור בעל פה, היות ותהיה זמינה עבורך בסיום המצגת, וכפי שניתן לראות קיימים 6 סוגים של פאנלים, כאשר הפאנל הצהוב הוא הפאנל הקטן ביותר, והפאנל השחור הוא הגדול ביותר. פאנל הפרסום מייצג בעצם שטח פרסום בגודל שונה, לתקופה שונה ובמיקום שונה באתר המפרסם, באתר של הפאבלישר. לדוגמה, קיים הבדל בכמות החשיפות שבאנר זוכה לקבל בעמוד ראשי של אתר כלשהו, לעומת עמודים משניים או פנימיים באותו אתר. כשותף, אתה רוכש פאנל או חבילת פאנלים כלשהי, אתה למעשה יוצר לעצמך הכנסה פסיבית שדומה לנדל"ן אבל באינטרנט, וזאת ללא כל צורך באתר. החברה מציבה עבורך את שטח הפרסום באתרים השונים, והיות והיית שותף במימון והרכישה של השטח, היא מתגמלת אותך. ניתן לראות שהפאנל הצהוב שעלותו היא $10 מייצר לך רווח מקסימלי של $20 בכל 4 שבועות בקירוב, שזהו הזמן הדרוש למימוש שטח הפרסום לפי הניסיון המצטבר עד כה. חשוב לציין כי נתון זה אינו קבוע והוא משתנה. כזכור, בעל אתר שהוא פאבלישר מתוגמל על הבאנרים שבאתר שלו אך ורק במידה והוא יוצר תנועה, טראפיק לשטח הפרסום. אחרת, אין כל ערך להצבתו של באנר באתר ללא גולשים. עמודת התנועה לפיכך בטבלה משקפת את כמות התנועה שיש ליצור לפאנל על מנת שיניב את הרווח בתום תקופת המימוש. במידה ואין תנועה, אין רווח. עמודת החשיפות, העמודה האחרונה בטבלה, משקפת את כמות החשיפות שאתה יכול לקבל בחבילה המשולבת, הפעם כמפרסם. כפי שניתן לראות, התוכנית בנויה על כך שכל פאנל גדול פי 3 מהפאנל הקודם לו. פאנל שחור לדוגמה מאפשר לך ליהנות מההכנסה של פעמיים עלות הרכישה, פעמיים $2,430, בתוך כ8 חודשים באופן פסיבי לחלוטין, ללא שתידרש למכור, לצרף או לשווק משהו למישהו. זה יוצר לך רווח כמעט כמו בבנק שלך. כך נראה פאנל ירוק בממשק הניהול המתקדם שתקבל לאחר הרשמתך. ניתן לראות שבדוגמה הרווח המצטבר הוא כ$350, מתוך $540 אפשריים לפאנל ירוק שעלותו לפי הטבלה היא $270 בלבד. אז כיצד הפאנל יוצר לך רווח בפועל? פאנל ייצור לך רווח בתום תקופת המימוש ובתנאי שהוא הוסמך, ובמילים אחרות, בתנאי שהוזרמה לו תנועה. קיימות 3 דרכים לעשות הסמכה לפאנל. הראשונה מתאימה למי שיודע להזרים תנועה אורגנית לאתר, תנועה אורגנית של גולשים לאתר. למי שאינו יודע להזרים תנועה אורגנית לאתר, הרי שהוא יוכל לרכוש מהחברה חבילת תנועה, באנגלית Traffic Pack של 100,000 היטס, המספיקה להסמכה של הרבה יותר מפאנל אחד, וכמובן בכפוף לגודל שלו. הדרך השלישית מיועדת למי שבוחר ליצור הפניות של שותפים עד פאב קומבו לתוכנית הבאנרס ברוקר, אם כי אינה קיימת חובה כזו בתוכנית. בכל פעם שמהפניות אלו מתבצעות 2 רכישות של פאנלים מצבע מסוים, הם מסמיכים לך פאנל אחד באותו הצבע. מסכים מאוד ברורים ומאוד ידידותיים ממתינים לך בממשק הניהול ומאפשרים לך לראות אונליין את מצב התנועה בכל פאנל מכל צבע הקיים ברשותך. כשותף ניתן לרכוש חבילת פאנלים הכוללת מספר שטחי פרסום במקום פאנל אחד. אם אתה יכול לקנות בניין, למה לקנות דירה? גם החבילות מחולקות ל6 צבעים, כאשר חבילה ירוקה למשל מכילה פאנל ירוק אחד ופאנל אחד נוסף מכל צבע נמוך יותר, כחול, סגול וצהוב. חבילה ניתן לרכוש פעם אחת בלבד, והיא מגלמת הטבה משמעותית המוצעת על ידי החברה. כל הפאנלים שנרכשים במסגרת החבילה מגיעים עם סימון מיוחד, סימון הקומפלימנטרי. הסימון הזה מעיד ומצביע על כך שהפאנל מוסמך, כלומר אתה לא צריך ליצור לפאנל הזה שום תנועה. זאת לעומת פאנלים הנרכשים מחוץ לחבילה, כמו בדוגמה הזאת פאנל סגול מצריך לטובת הסמכה תנועה של 15,000 היטס, Traffic Required לפאנל. והנה החלק המעניין בו אני אסביר כיצד בפועל נוצרת ההכנסה הפסיבית שלך. הדוגמה הזו מתייחסת לפאנל צהוב, אך העיקרון פה זהה לכל פאנל בצבע אחר. בצד שמאל של המכונה
רכשת פאנל צהוב בעלות של $10, ובתום תקופת המימוש, במקרה הזה כ4 שבועות, הפאנל הזה ייצור לך הכנסה של $20. ברירת המחדל במערכת היא שב-100% מההכנסה הזו, המערכת רוכשת עבורך 2 פאנלים צהובים נוספים בעלות של $10 כל אחד, שגם הם מוענקים לך כהטבה משמעותית מהחברה ללא צורך בהסמכה. גם הפאנלים הללו הם פאנלים מסוג קומפלימנטרי. לאחר כ4 שבועות נוספים, כל פאנל בנפרד יוצר לך רווח של $20, כאשר 50% מההכנסה הזו אנחנו רוכשים פאנל נוסף בנפרד לכל אחד, וב-50% הנותרים אנחנו מושכים את הכסף במזומן אל הקופה המרכזית באתר, קופת ה-e-wallet. התוצאה הסופית בצד ימין של המכונה היא שאתה בעצם מחזיק $20 במזומן, ובנוסף 2 פאנלים צהובים. במילים אחרות, במשך 8 שבועות הכפלת את שטחי הפרסום, את שטחי הנדל"ן האינטרנטי שלך, ובנוסף קיבלת פעמיים את עלות ההשקעה שלך. מדהים, נכון? כמובן שבאפשרותך להגדיר המשך רכישה של 100% במקום 50% מהכסף, ובכך להמשיך ולהגדיל את נכס הבסיס שלך לכמות הולכת וגדלה של פאנלים ושטחי פרסום, המניבה לך הכנסה הולכת וגדלה מחודש לחודש. אז כמה בעצם ניתן להרוויח עם באנרס ברוקר? האמת היא, כמה שרק תבחר. ישנם חשבונות שניתן בהם להניב כ$3,200, כמו שאנחנו יכולים לראות בדוגמה הזו, חשבונות של $26,000, וגם חשבונות שמגיעים ל$215,000, זה חשבון שפחות או יותר שנה, שנה וחצי של פעילות. שים לב לדוגמה הבאה, לחשבון הבא, חשבון שב-12 לינואר עמד על $185,000 total earnings, ובסך הכל 18 יום אחרי כבר קפץ ל-205,489,000. 6 ימים לאחר מכן ל-241,459, וניתן לראות דרך הדוגמה עד כמה המינוף כאן הפסיבי ממשיך לגדול, והוא גדל ככל שנכס הבסיס גדול יותר. ככל שיש ברשותך יותר פאנלים שהולכים וגדלים, כך כמובן האפשרות שלך להרוויח כסף הולכת וגדלה אף היא. וכאילו שכל זה אינו מספיק, החברה מתגמלת בנוסף לכל מה שראינו עד עכשיו, את אלו שגם מפשילים שרבולים ויוצרים הפניות של שותפים חדשים לחברה. חברה מתגמלת את אותם אנשים ב10% עמלה בגין כל חבילת תנועה, טראפיק פק, הנרכשת בדור הראשון. בנוסף, היא מתגמלת ב10% נוספים על כל חבילת בוסטר. חבילת בוסטר היא חבילה המאיצה ומקצרת בכ-20% את תקופת המימוש של כל פאנל. בנוסף, קבל גם 10% עמלה בגין חבילת פרסום שנרכשה על ידי מפרסם שהפנית לחברה. וגם 10% נוספים עמלה מהרווחים אותם מייצר בעל אתר, פאבלישר, שהפנית לחברה. למען האמת, כל מה שנשאר זה להבין כיצד מצטרפים. פותחים בתהליך הרשמה מאוד קצר חשבון חינם דרך האדם שהפנה אותך לצפות בסרטון הזה, רוכשים את חבילת הפאנלים הרצויה לנו בהתאם לאחד המסלולים המוצעים. הדבר השישי שצריך זה פשוט מאוד להפעיל את החבילה ומתחילים להרוויח כסף כבר היום. האמת היא שעומדות בפניך 2 אפשרויות. האחת היא לסגור את הסרטון ולהמשיך לראות איך אנשים אחרים עושים כסף באינטרנט. האפשרות השנייה היא להירשם עכשיו ולהיות שותף בתוכנית שפשוט בלתי אפשרי שלא להרוויח בכסף. בהצלחה.